היי. אז תחשבו שאתם הולכים ביער, בין העצים, שומעים את ציות הציפורים, בשבילים, שיחים, מכל עבר ירוק. וכל מקום שאתם מסתכלים עליו הוא רק בשבילכם. הוא מקבל אתכם בדיוק כפי שאתם, ללא שום שיפוט, ללא שום דעה. רק מקבל אתכם בדיוק את מי שאתם, כפי שאתם. אין שום הערה, אתם צריכים להיות גבוהים יותר או נמוכים יותר, רזים יותר או שמנים יותר. היער מקבל אתכם בדיוק כפי שאתם, בדיוק כמו שאתם. תארו לכם שאתם חווים את הקבלה המלאה הזאת בכל תא ותא בגוף שלכם. אתם יודעים שאיך שאתם, כל תא ותא בגוף ובנפש שלכם, בדיוק כמו שהוא אמור להיות. הוא בסדר גמור, הוא מצוין, הוא נהדר, כמו שהוא. בלי שום שיפוט, רק להיות בהוויה הזאת. השקטה, הנינוחה, הרגועה. ועכשיו דמיינו שאתם ממשיכים להיות באותה הוויה, אבל אתם נכנסים עכשיו לעיר שבה אתם גרים. נוסעים ברחובות, הולכים בשכונה. איך זה מרגיש עכשיו? אולי עכשיו גם נכנסתם למשרד שלכם, יש את הבוס, או יש את העובדים, או יש את הקולגות. איך זה עכשיו מרגיש? ואם אתם ממשיכים והולכים לבית שלכם, למשפחה שלכם, איך זה עכשיו מרגיש? מה יאפשר לכם להיות באותה הוויה, נינוחה, רגועה, מקבלת, מאפשרת, שיש לכם כשאתם נמצאים ביער, גם כשאתם נמצאים בשכונה שלכם, בעיר שלכם, בפקק, במכונית, בבית, עם האישה, עם הילדים, באותה הוויה, נינוחה, מקבלת, מאפשרת. אז כל מה שמונע את זה, האם אתם מוכנים לשחרר מבלי ליצור מחדש? Right and wrong, good and bad, pod and pock, all nine, short spoils and beyonds.